יזכור אלוהים לשפוט חיילי צבא ההגנה לישראל, ומסרו נפשם בקדושת השם ונפלו גיבורים במערכות ישראל למען ארצנו הקדושה. עיר האלוהים ומקום המקדש מתשרת קרב מהאריה והעובדתם להמחיל ניצחון עולם לישראל. זכר הגיעתם ומעשה גבורתם לא יסותו מאיתנו לעולמים, ונפשותיהם תהיה לזרוע בצרור החיים לשפוט אברהם, יצחק ויעקב, ולשפוט שאר גיבורי ישראל בקדושת חוגה עדן ודבר אמן. לפני שאני רק אתחיל, אני רוצה לומר לכם ילדים יקרים, גם מזיכרוני כילד שגילכם, קצת קשה לפעמים בטקסים כאלה לשבת הרבה זמן, וגם אלה דקות שכל אחד מאיתנו ילדים רוצה להרגיש קצת רצינות, לחשוב, להיות עם כובד ראש יותר, לא לדבר. ואני גם מזכיר לכם שבטקס הזה אנחנו בעצם מסיימים עם החלק השני של יום העצמאות, שאותו בעצם מדינת ישראל מתחילה לחגוג בדיוק בסיום היום בערב. כיוון שאנחנו בטקס הזה לא עושים היום בערב, אז אנחנו בוחרים בסוף במעבר חד ליום העצמאות, ולכן רק שאלינו לכם לחלק גלגלים, ואז אנחנו עוברים במעבר חד ליום העצמאות. עד אז אנחנו כולנו נשמור על שקט, וכשצריך לעמוד לעמוד, וצריך לשבת נשב. אני רוצה לספר לכם על דמות אחת, כמו שנהגתי בשנים האחרונות. בואו ילדים תקשיבו יחד איתי מה בחור בגיל 20, קצת יותר גדול מכם, כותב. עד כמה שהדבר נשמע אולי יומרני מדי, מחד גיסא מצד אחד, ופשטני מדי מאידך גיסא. אני יודע שאני מתאמן בצבא, מתגייס לצנחנים, כדי שאוכל להגן בצורה הטובה ביותר על עם ישראל ועל ארץ ישראל. אני חש ויודע שהעם והארץ שווים כל טיפת זיעה, כל טיפת זיעה שלי באימונים, כל קוץ שננעץ במהלך המסע, כל שפשוף מטריד ברגל, כל השבירות המתארכות ללא סוף נראה לעין, כל הבעיות ביחד הופכות לאבק בורח כשמולם מתייצבים העם והארץ. הוא שירת בערי נפתלי. מערי נפתלי אפשר לראות חלק גדול מהארץ שלנו. אני נזכרתי במאמר חז"ל חכמינו זיכרונם לברכה, 3 מתנות טובות. כולכם למדתם את זה ילדים. נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נקנות אליו ייסורים. קשה להשיג אותם. תורה וארץ ישראל לעולם הבא. והנה הוא כותב את הייסורים. על מנת להיות דבר אחרון התחלתי לחוש לפני 2-3. את הייסורים על מנת לקנות התורה חשתי במהלך שותי בישיבה. הוא למד בישיבה שנה וחצי לפני בישיבת הכותל בה אני למדתי, ויצא לנו ללמוד ביחד בחוג בית שהיה אצלי, ללמוד ביחד לומדן התורה. אני גם זוכר שלמדנו ביחד מצוות יישוב ארץ ישראל. וכעת אני עובר מעט ייסורים כדי לקנות את ארץ ישראל. ארץ ישראל, ילדים יקרים, נקנית בייסורים, בהרבה עמל, בהרבה זיעה, בהרבה מאמץ, עם הרבה קוצים כמו שהוא מתאר את זה. ביום הזה
של בנינו שמסרו את נפשם למען ארץ ישראל, למען זה שנוכל לחיות בארץ ישראל. ואנחנו עדיין נאבקים כדי שנוכל לחיות במדינה הזאת ולהתקיים בה. אליעזר שפר, זה שמו של הבחור, היה תושב הרצליה, כמו כל אחד מאיתנו. הוא היה נער שעבר במסלול ולמד בישיבת תיכונית לנחלים, ואחר כך התלבט והלך ללמוד בישיבת ההסדר, בישיבת הכותל, אבל הוא היה גם נער מיוחד, מאוד מיוחד. ובכתביו אנחנו מוצאים שהוא כתב דברים נפלאים שטובים לכל אחד מאיתנו. והנה תראו מה הוא כותב באחד המכתבים שהוא כותב. היום יום שישי, עוד מעט תיכנס המלכה. המלכה זו השבת. שבת המלכה. לחייל שלבוש במדים ועומד אי שם באיזשהו מקום על הגבול, ועכשיו הוא רוצה לקבל את השבת. ועליי, אומר החייל, תקשיבו ילדים, יהיה לקבלה כשאני נושא אפוד ונשק. הוא לא יכול כרגע לרוץ למקלחת וללבוש חולצה לבנה, אבל כולנו יודעים שהיינו בצבא, ניסינו לשמור על אותם בגדים צדיקיים כדי להרגיש את השבת, לקבל את השבת. ואני נוסע בקומנדר באותו רכב של החיילים בגבול לאורך הגדר. אני מקווה, אומר אליעזר שפר, שהמלכה השבת תתחשב בי, תתחשב במצבי, כי אני לא יכול כרגע לקבל את השבת ממש כמו שאני רוצה. ותראה בנו משמר כבוד. אנחנו החיילים מקבלים את השבת עם אפוד ונשק לקבל את השבת המלכה. אלו אותם חיילים שלזכרם היום אנחנו נמצאים פה בטקס כדי לנסות לזכור. אבל מה חשוב ביותר? האם ביום הזה חשוב שאנחנו רק נחוש את הצער ואת הכאב, ואולי חשוב גם דברים נוספים? אסור שביום הזה אותו צער ואותו כאב יחדיר לליבנו חס ושלום תחושות של ייאוש. שמא החיילים, שמא כל אלה שנפלו מערכות ישראל נפלו כביכול לשווא. ולצערי אנחנו קצת שומעים את הדברים הללו. החיילים שהקריבו את נפשם, הם הקריבו את נפשם למען מה? אולי כדאי שכולנו נעמוד עכשיו כתכף של ספירה ונשלים את הדברים מיד אחרי הספירה. אז כולנו מתבקשים עכשיו לעמוד ובשעת הספירה כולנו בשקט. אותם חיילים הקריבו את נפשם למען מטרות עליונות, למען ערכים, למען ערכי ארץ ישראל, תורת ישראל ועם ישראל, שנוכל פה להתקיים ולקיים את כל התורה פה בארץ ישראל. וכשאנחנו זוכרים את הדברים הללו, אנחנו מבינים שאין מעלה גדולה יותר
נמשיך לשבת בשקט. חכמים, אני תכף אסיים, חכמים אמרו לנו מהי מעלתם של כל הנופלים. חכמינו זיכרונם לברכה אמרו לנו שכל הנופל למען העם והארץ, למען קיומה של התורה פה במדינת ישראל, בארץ ישראל, נתעלה למעלת קדושים. שימו לב שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם בעולם האמת. אין בריאה אחרת. אין מעלה גדולה יותר שלהם. וכשאני חושב על זה, כולנו נזכרים בעקדת יצחק. עקדת יצחק מאז זרע מוריה. וכשאני חושב על עקדת יצחק ואני שומע את דבריו של אביו של החייל האחרון שנדרס וחי את הערלב, מאז הברית של בנו שהרגיש שהוא הולך להעקד, אנחנו מבינים שאנחנו פה בעם ישראל, אתם ילדים וכולנו, חוליה טבעת משרשרת ארוכה מאז זרע מוריה ועד ימינו. ולפעמים כשאנחנו נעבור לחלק השני של היום של מחר, אנחנו לא מבינים אפילו מה קרה פה במדינת ישראל ב-69 שנים. אני נוהג הרבה פעמים לשמוע אנשים מבוגרים, אם זה הורים, סבים, סבתות, או אנשים מבוגרים שעברו את המעבר הזה מטרום הקמת מדינת ישראל, מכל מדינה אחרת לארץ ישראל. מה היה? כדי להבין את הערך של ארץ ישראל. ואנחנו לא מכירים את המעלה. ואני אסיים בדבריו שמי שכתבתי בדף הקשר האחרון, דוב איני, גם אותו בחור ישיבת עזרא שנראה מלחמת הכיפורים שעליו מספר רב חיים סבתו בספרו הנפלא תיאור כוונות. והוא כותב במכתב, ומה הוא כותב? אני מרגיש ממש הרגשה של מעמד הר סיני. הוא שמר על המקום שנקרא ג'בל מוסא בסיני אז. וכי יש גילוי שכינה יותר גדול משיבת ציון בימינו, זה דבר מדהים. כולנו חוזרים לארץ ישראל, אנחנו עדיין לא מבינים את גודל הנס. מתגשמות ההבטחה האלוהית לעם ישראל אחרי 2000 שנות גלות. ונדמה לי הדבר בזה ישראל שמבטא יותר מכל את הים הזה של יום הזיכרון ויום העצמאות, מה שכתוב באותו פיוט של העקדה הנפלא, עין במר בוכה ולב שמח. היו כבר ממנו של
להם כתביעה נשרף תמיד בנחת נשמטו והם לא היו דומה לאדמה. סוכם על ימין ועוד חודב וגוזר המתנה כל נושא. השם המורשה לנו מאוד אלוהים. אלוהי יסתנו לדבר, רק שמפני רוח האש דבר להבת אליהם עמים. כן בלכם בצעריך ובצרפתך לבעליהם, מלא ביניהם קלון ויבקשו שמך על יבושו ויבעלו את היד ויחפרו ויולדו וידעו כי אתה שמך על כל העם, אדוני לברכה להיות על כל העם. מי שברך לך עלי צהל מי שברך קודם, אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך לך עלי נעל ישראל, העמים על משמר ארצנו והערי אלוהים, מגבול הלבנון ועד תחומם מצרים, מן העם הגדול ועד לבוא הרב והרשע ועד בוריה. ייתן אדוני את אויבינו, הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חייהם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה וחוכמה עתיד עליהם. יטבע אדוני תחתיהם ויעבדם בקטע לשמוע ובעתנו ניצחון. ולבינם בהם כתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם במערב. מי שברך השבויים ולהם. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, בספר שהייתה ארבעת ותשובו. הוא יברך וישמור ויצור, את ידרי צבא הגדולה לישראל, ובין שמעון, גד בן מנחם, ירון בן מרון הרב, מריה שלמה בן מרים ברוך, ותהיה יהודה נחמן בן שרה צבי בן מנחם. בתור שם ובבית ישראל, נמצאים בצרה ובשביל, ואמרו שהקהל יתפלל בעבודה, הקדוש ברוך הוא בלינו חפים עליהם, ומוציאי בקוש ובצבא ובשבותיהם ילדיהם ובשבותיהם אפס, ימי בהמה לנפש, עזו לאדוני צדוק ובשנה וידע, ויהיה בהם יחשבנו, וסדולי אדוני ישבו לבוא בשביל במידה משמחת עליו. ששון ושכה ישגו בדעת סיבות, והלכה בדברו. ברצוננו להתייחד עם נופלים במערכות ישראל שהתחיל הקשר במשפחת התלמוד תורה. שיתפנו את ההורים וביקשנו שישלחו לנו שמות של נופלים קרובי משפחה ומכרים וברצוננו להתייחד עם זכרם.
בנתניה. נרצח בעת חדירת מחבלים למכינה בהצמדה. יהי זכרו ברוך. אברהם משרת הראשים המקום והמלכות של אנשים במשרד ישראל. הלכנו לצפון המעצים בעלה. אחר במלחמת השחרור בנפל שכפי יעץ נשך וכמה ג'מי. יהי זכרו ברוך. שלום שירקי, השם ייקום דמו, בן דוד של בני משפחת יחזקאל. נולד בכ"ז באדר בשבט. נרצח בפיגוע מבצע וקבע בניסן תשפ"ה. יהי זכרו ברוך. כי היה איש גאון בחוץ. ארמון הפנים לא הבטחת, כי נראו אנשים בחוץ. פה פערת, עיניים נקפת, ובדרך כי לא חמץ. מה זה? מה קרה שם? זהו שיר. שיר שכתב משורר נתן עטר. על מה השיר? זה לא על מה, אלא על מי. השיר נכתב על החייל נתן אלבז, זכרונו לברכה. חייל שנפל בשנת 1954. מי היה נתן אלבז? מדוע הוא צריך השיר כתבו עליו שיר? מה הוא עשה? בוא וראה. אתם מוזמנים להכיר את דמותו המיוחדת של נתן אלבז זכרונו לברכה. כיתה 2 בבקשה. כולם את המפקד הקשב? אתם משוחררים, אתם מוכנים ללכת לישון להתקשר הביתה.
הגבורה לעתים מתגלה במפתיע, במקום בו איש לא צפוי. לעתים מתגלה גיבור לא בשדה הקרב ולא אל מול האויב. נתן התגלה כגיבור ביום אחד רגיל, יום ככל הימים. באותו יום ביקש מפקדו שני מתנדבים שיפרקו רימונים באוהל. עמוד נוח. אתם בטח יודעים שערב יש לנו ביקור מכובד. לקראת הביקור ננקה את המחנה היטב. יהודה ויאשר נקו היטב את הפחים. יורם ואופיר, אתם אחראים לנקש את הזרים שנמצאים ליד המערב. אני זקוק לשני מתנדבים. מצוין. נתן וזייף, אתם שניכם צריכים לפרוק את הרימונים שנמצאים באוהל. אתם מכירים את העבודה. אני סומך עליכם שתעשו אותה היטב. יוסי, אביב ונדב, אתם באים איתי לנקות את השטח. אין לי מושג, נראה שמישהו חשוב אם צריך לפרוק את כל הרימונים האלה. הרימונים האלה לא לשמים. נכון, אבל הם עושים מלאכתם נאמנה. מצרים נפתחה, יש לנו 4 שניות. למה? כי היה איש גורם בחוץ. הרימון לבנים לא הבטחת, כי נורו אנשים בחוץ. פה פעמת, עיניים הפקת, ובידך כליים חרוץ. נתן היה זכה בתורו ומעשה גבורתו. נקרא בשמו המחנה הגדול בבאר שבע, מחנה נתן. יהי זכרו ברוך. ברצוננו להתרחב עם עוד חללים שיש להם קשר למשפחת התרבות תורה. זכרונו לברכה, חבר ילדות של ברק זנקי הכהן, נולד בבת באב תשמ"ג, שירת בחטיבת הנח"ל, ורק בעת מילוי תפקידו בי"ב באייר תשס"ח, יהי זכרו ברוך. הרב מיכאל מלך השם קורבנו, נשוי לבת דודה של אליהו מרדכי דורץ. נהרג בפיגוע בדרום הר חברון בדרך לביתו בעתניאל בכ"ה בסיוון תשע"ו. יהי זכרו ברוך. משה מיכאל דהן, השם ייקום דמו, חבר טוב של סבא וסבתא של אלישע שולקות, נולד
הדוד של אמו של יער מסתן נולד במושב זרחיה בדרום הארץ, שירת כמפקד טנק בצבא, נהרג כאשר הטנק שעליו פיקד התהפך בעת תרגיל, יהי זכרו ברוך. יוסי שוק, השם ייקום דמו, דוד של רפאל אחיה ויהודה מיכאל שוק, נולד בנתניה, נהרג בפיגוע בדרכו לביתו בדרום הר חברון לפני 11 שנה, יהי זכרו ברוך. דניאל מילר, השם ייקום דמו, בן דוד שני של אבא של אריה הירש, נולד ביום ב' בכסלו תשכ"ו בלונדון, שירת בחטיבת הנחל, נהרג בה' בכסלו תשמ"ח בקרב ליל הגלשונים, יהי זכרו ברוך. בנימין גד, השם ייקום דמו, חברותא של יוסף סטולמן זכרונו לברכה, בעלה של אילנה, אמא של ישראל מרדכי לצרפת, נפל במלחמת יום הכיפורים בי"ב בתשרי תשל"ד, יהי זכרו ברוך. אלי שפר, השם ייקום דמו, חבר של משפחת חלמיש, שירת בצנחנים, נהרג בט"ז שבט תשמ"ח בהיתקלות עם מחבלים שהגנו ליישובי הצפון, יהי זכרו ברוך. אליהו גלמן, השם ייקום דמו, בעלם של בת שלי, נולד בשנת תשמ"ט, נהרג בעת פיגוע בצום כבוש, בט"ו באדר א' תש"ח, יהי זכרו ברוך. יואל פרידמן, השם ייקום דמו, חברו הטוב של סבי, נולד בט"ו באדר ב' תשי"ד בתל אביב. לחם כנהג בשריון, נהרג בעת שיחת תעלת סואץ בכ' בתשרי תשל"ד, יהי זכרו ברוך. יעקב מלכה, השם ייקום דמו, סבא של אחיה אזולאי, נולד בתשע"ב, ברמות של מרוקו, שירת בחיל השריון, נהרג במלחמת יום הכיפורים בי"ט תשרי תשל"ד, יהי זכרו ברוך. המסע, עמי משולמי, השם ייקום דמו, דוד של שמואל לויאל, נולד בבית מאיר בכ"ה באדר תשמ"ו, שירת בטנק השרפתן, נהרג במלחמת לבנון השנייה בי"ח באב התשס"ו, יהי זכרו ברוך.